בעוד שעה קלה תחל בבית שמש הפגנה של התושבים החילוניים בעיר בעקבות החשדות לזיוף קולות בבחירות לרשויות המקומיות. שלום לכתבנו חיים הר זהב, מה דורשים המפגינים? כן, ערב טוב, הם בעצם מתכנסים כבר בשעה זו ברחבת העירייה בקניון נעימי בעיר. הדרישה של החילונים וגם של הדתיים הלאומיים, צריך לומר, כל מי שאינו חרדי בבית שמש, היא דרישה אחת, בחירות חוזרות. לטענתם, מאות הקולות, 900 קולות בסך הכל הפרידו בין המועמד החרדי לבין המועמד החילוני, מאות הקולות שזויפו לכאורה, מאות הקולות של מצביעים שלא באמת היו שם לכאורה, הם אלה שיתו את הכף, ועל כן הבחירות דינן להתבטל. הם בעצם רוצים, קחו אותנו שוב לקלפיות. והיום שוחחת לראשונה עם ראש העירייה משה אבוטבול, מה היה לא להגיד בעניין הזה? כן, הוא כמובן דוחה את הדברים מכל וכל, הוא אומר, יש משטרה, יש ועדת בחירות, הם בודקים, אם יאשרו את התוצאות, אלה התוצאות, ואני ראש העיר, וקבלו את המועמדות שלי ואת התפקיד שלי, ותנו לי את הלגיטימציה הראויה. הוא דוחה את הדברים מכל וכל, בעיקר כל מיני רמיזות לאחריות לכאורה שלו לזיופים, על השערה בבית שמש שכנראה תלווה אותנו עוד בימים הקרובים בכתבה שהכנו. פה נגמר הסיפור בבית שמש, זה בנברק, סוף פסוק. בפרלמנט של בית שמש, במרכז המסחרי הוותיק, שיחת היום היא הפגנה שתארך הערב מול העירייה בדרישה לבחירות חוזרות בעיר. הפגנה שהם רואים כהפגנה של להיות או לחדול, לא פחות. מה שיש היום זה מה שיש. אתה תראה את כולם עם שטריימלים וכובעים ופאות וזהו, זה מה שיש. הם יהיו יותר מאיתנו ואז הוא לא יישאר, יהיה אגודת ישראל. פה זה יהיה ממש בני ברק וזה, וזה מה שהם רוצים. עוד לא עבר שבוע מאז שהסתבר שאלי כהן המועמד החילוני הפסיד למשה אבוטבול ראש העיר בהפרש של כ-900 קולות. והחילונים והכיפות הסרוגות בבית שמש רותחים מזעם. מבחינתם מדובר בבחירות מזויפות. אם אנחנו מתחשבים בכל ה... זיופים וההתחפשויות והאנשים שמתו שקמו לתחייה. וגם כל הקולות הפסולים, שזה ממש מרתיח אותי, שרואים 850 קולות פסולים לאלי, וכמה קולות בודדים למתמודדים השניים. אני חושבת שאם יבדקו את זה, ואם בית המשפט יבדוק את זה, הוא יגלה שיש כאן הטעיה של הבחירות. מי שיש לו טענה שיגש לבית משפט, יש ועדת הבחירות, הם אמורים להחליט אם בכלל יהיו זיופים. בינתיים אני שומע ששחררו את כל העצורים, אז זה נותן כיוון קריאה מסוים. מול רמז כהן, המועמד המפסיד, כי לאבוטבול יד בהטיית הבחירות. אני לא רוצה כרגע להאשים אותו באופן אישי, אני חושב שיש לו אחריות, אבל הנושא הזה מתברר בבית המשפט. אבוטבול דוחה את הטענות מכל וכל. כן, זה מאוד מאוד מביש שבמדינת ישראל 2013, ראש עיר שנבחר ברוב קולות בצורה מכובדת ודמוקרטית, צריך להתנצל על כך שהוא נבחר או להתגונן בנושא הזה על ידי אנשים שלא מכירים בתוצאות. התושבים הלא חרדיים של בית שמש לא מתקדמים להניח למאבק שגזל מהם את העיר כהגדרתם. אם לא יתקיימו בחירות חוזרות, הם אומרים, הם ידרשו שתי ערים לשני עמים, עיר חילונית דתית לאומית ועיר חרדית. זה לא ראוי, זה הזוי, לא ייתכן דבר כזה שמדינת ישראל מנסה לחסוך בהוצאות והיא תמיד מאחדת רשויות ולא גורמת חלילה לפיצולם של רשויות. דבר שני, איך אפשר לחלק את זה? העיר הרי גם בתוך האזורים החילוניים יש אלפי משפחות חרדיות, אז מה מתכוונים, שנעשה להם טרנספר? עוד שעה קלה תחל ההפגנה בבית שמש, המארגנים מקווים לנוכחות של מאות אם לא של אלפים. מי שהייתה עד לפני כמה שנים עיר שקטה לא רחוק מכביש ירושלים תל אביב, הפכה בשנים האחרונות לקו שבר בין חילוניים ודתיים לבין חרדים. הבחירות האחרונות הפכו את קו השבר לאזור רעידת אדמה של ממש.